עמיחי, תצלם גם. זהו, זה מצלם, סי. אל תסמכו על המיל. למען הסר ספק. ירון, נשארו לי רק 35 דקות. 5 שניות. לא, 5 שניות זה לא יהיה. השליש היה ב5. לא, זה היה חצי ליטר ב5 שניות, אני זוכר. השיא של... לא, זה השליש. השיא שלי זה 5 שניות. רגע, מנמיכת ציפיות. מנמיכת ציפיות, ואז אתה... שלי, אני מבקש על ראש. זה לא יהיה 5. הראש עם הרקע לשם, בסדר, רואים את זה טוב. אבל שמישהו ימדוד באמת זמן. זה לא יהיה 5, אני מקווה שאני אגיע ל8. 8 זה, אני אהיה מרוצה כאילו. מי לוקח זמן? מישהו איזה? שעון עם סטופר. שעון עם סטופר? סגיח. הרס"פ, לא. פרופיל שירי. שירי פרופיל או... גיליתי את הזום, מגניב. זמנך פעם. תזניק. אוקיי, 3, 4, ו... זה לא נורמלי. אתם רואים את זה קורה. את חולת נפש! אדיר. יש לה טלפון. הילדים. אוי, זה הטלפון שלי. הילדים. אני מרוצה, הכל בסדר. לחיים. יופי, אני יוצא?